גדלה, בסין כמובן היו שם את כל ההחלטות שעיוותו בעצם את מבנה האוכלוסייה בכל מה שקשור לילודה. בהודו התשתיות של המדינה, אני רוצה לשאול אותך, שגדלה באופן, את יודעת, די טבעי, התשתיות יודעות להתמודד עם הכמות הזו? הודו, הם לא מאמינים, כל הדת ההינדואיזם, שכל בן אדם יעשה מה שהוא רוצה, כאילו הרבה חופש, ואין את ההגבלות האלה, ואני חושבת לא להתערב בטבע. הנה עובדה שככל שהם מתרבים, המצב שלהם נהיה טוב יותר, ודווקא בסין המצב, סין נחלשת, אז כנראה שיש, אני מאמינה במצב הטבעי של העולם, לא לדלל בכוח מה שזריקות וחיסונים עושים, ולא להתערב עם הטבע. הטבע יודע מה שהוא עושה. ובהודו באמת, תענוג לראות, פעם היית נכנס לבומביי, כל העניים, אין יותר, הכל בגני מגורים, מפוארים, הוציאו אותם לצדדים.